ערב טוב, צופות וצופים. ערב טוב גם לך, בועז גולן. מה העניינים? תענוג. נחמד לנו בבחירות, יש הרבה קטעים. כן, ברשותך, אני עוד פעם, אני חוזר למשפט נתניהו, ועל העתירה של עורכי הדין ופרקליטי ראש הממשלה, לגבי האישור, אישור פתיחות החקירה נגד ראש הממשלה. תראה, זה עובר איזושהי אבולוציה בתשובות של הפרקליטות. בהתחלה הם אמרו, היה אישור. אחר כך הם אמרו, יש אישור בעל פה. עכשיו אני שומע, גם אנשים מדברים, זה פרוצדורה וכולי. עכשיו, רגע. אנחנו מדברים על 250 פעולות חקירה, כולל מעקבים, אנחנו מדבר על כך אחרי יאיר נתניהו, שאין בכלל ספק שהדברים נועדו, מעצר של אנשים שקרובים לראש הממשלה, חקירה של אנשים קרובים לראש הממשלה. עכשיו, מה אתם באים ואומרים? פרוצדורה? כי לכאורה, אם אין אישור, כל הראיות האלה בטלות ומבוטלות. אני מזכיר לאנשי הפרקליטות, שבראש הפרקליטות עומד אדם קוראים לו אביחי מנדלבליט, דוקטור אביחי מנדלבליט, נכון? גם בראש הפרקליטות. והוא גם ממלא מקום פרקליט המדינה עדיין, עד כמה שזכור לי. עכשיו, אותו אביחי מנדלבליט לא מסכים שהשתמשו בקלטת שנלקחה בהאזנת סתר, ועל בסיס זה שהיא בהאזנת סתר, יש עליה צו איסור פרסום, נכון? חלקה, לא הכל שם. חלקה, לא משנה. אבל העיקרון, הוא לא בא ואומר, ואנחנו באים ואומרים, זה פרוצדורה וכו'. הוא אומר, לא, זה מהותי. נעשתה הקלטת סתר, האזנת סתר, היא לא חוקית, ולכן אי אפשר להשתמש בה, ולכן אנחנו לא שומעים איך, מה אמר יועץ המשפטי לממשלה, לרמטכ"ל, בזמן אמת. למה? כי זו האזנת סתר. עכשיו, אותו הדבר, אל תבואו ותשתמשו במילה פרוצדורה וליקויים וכו'. זה באותה רמה. אם זה אסור, זה אסור. אם זה מותר, זה מותר. אל תשחקו איתנו עם המציאות. עכשיו, בלי שום קשר לעובדה שאני חושב שכל תיקי נתניהו הם חרטה, ברטה ותפורים מהרגע הראשון. עדיין, אם לא קיבלתם אישור, ואנחנו מדברים על חוק יסוד הממשלה, היועץ המשפטי לממשלה חייב לתת אישור לחקירות ראש הממשלה, אז אני באמת חושב שכל הראיות הללו שנלקחו, כל ה-250 ראיות שמופיעות בכתב האישום, צריכות להיות בטלות ומבוטלות, בדיוק כמו ההקלטה של מנדלבליט ואשכנזי, שחוסה תחת צו איסור פרסום משום שהאזנת סתר. תודה רבה, אוהב דקל. אני חייב להגיד לך רק משפט אחד לדברים שלך, כדי לא להרוס את הדברים היפים שאמרת, כי זה פשוט מעניין ומרתק. תשמע, מי שמכיר והקשיב, ואני מכיר והקשבתי, לניואנסים ולשיח ולדיבור של מנדלבליט באותן קלטות, לא יתפלא על כל מה שקורה כאן. שיח עברייני. תודה רבה, בועז. אל דברו על פרוצדורה, הבטחות. הערב בסיפור המרכזי, מאבק מדמם בלוד, יריבות בין משפחות הובילה למסע רציחות, בגיל שביצוע חשודים למשטרה והחששות של תושבי העיר. מותו של אהוביה סנדק, זיכרונו לברכה, התפתחות בחקירת האירוע, מיד ראיון עם משפחת סנדק. שופטים מעל החוק, חנן מלצר הפר את הנחיות הקורונה, אבל לא ייכנס. ירי הקטלני בגנב בערד, ביתו של אריה שיף מפנה אצבע מאשימה למדינה. הסיפור המרכזי, מתחילים. שוב ערב טוב לצופות ולצופים, ערב טוב בועז. ערב טוב אראל. מה קורה במגרש המכוניות שלך? במקרה שלי אין כאלה כלי רכב, אתה יודע. לצערנו הרב, אנחנו שנינו היינו שמחים לנו. בקושי גלגל אנחנו יכולים, כן. אבל תשמע, אני חייב להגיד לך, הרי נזכיר, מה פרסמת? כן, אתמול שגבי אשכנזי נוסע על האאודי שמיועדת בכלל לאורחים שמגיעים לארץ, ובגלל שהוא לא קיבל, לא לקח את הסופרב שהוכנה עבורו, ואתה יודע, הכנו היום, אתה יודע, לא מעט דברים נוספים וחדשים בפרשה הזאת, אבל החלטנו ממש לפני התוכנית, שיח שיש לנו מול גבי, רוצים לתת לנו קצת חומרים, לראות, אמרנו נמתין. אני רק יכול להיות פרי. כן, אנחנו עוגנים, והחלטנו, אפילו שזה, איך אומרים בהגעה המקצועית, אנדר כזה קצת בתוכנית, הורדנו את הקטע. כן, נכון, זה נורא מפתה וזה, אבל אמרנו, אוקיי, אתה טוען שיש לך הסבר טוב, אנחנו מחכים להסבר טוב. ואנחנו גם כמובן מזמינים אותך, מר אשכנזי, אתה תתקבל פה בכבוד רב ובערכה, ונשוחח לך. הגיע הזמן לרעיון בערוץ 20 אשכנזי. אל תפחד, אנחנו אנשים טובים, אנחנו אנשים, אתה לא נושך.
לפעמים. יש כאלה אומרים שאני נוגח, אני יודע, אבל זה גם לא. טוב, זה גם לא. אבל אני עדין. בכדורגל. ידוע כעדין. כן, אז רק נאמר שבעקבות הפרסום אתמול על האודי, מיהרו, גבי אשכנזי, מיהרו לבדוק איכן הסופרב נמצאת. מצאו אותה. מצאו אותה, בוודאי שמצאו אותה. היא משוריינת, היא ממוגנת, היא מוכנה. פיקס. עשה החוץ הבא. עד אז יחליפו. הם כל פעם מחליפים שהם באים. אני מניח. אבל אנחנו נעסוק בזה כמו שהבטחנו. טוב, אוקיי. אבל יש רגעים פוליטיים. היום היו הרבה דיונים במערכת הפוליטית. גם זה, גם בתוך הכנסת וגם לגבי שאלות. האם יהיו פריימריז בליכוד? הם יהיו שריונים לראש הממשלה. שלום לכתבנו הפוליטי, הלל ביטון רוזן. שלום, ערב טוב. ערב טוב, כן. כן, ספר אז, לנו מה כה יראה. אז היום באמת הפוליטי הזה התחיל עם מעט דרמה או מתח. כל אחד יקרא לזה איך שהוא רוצה. ועדת החוקה בכנסת התבקשה לאשר את תקנות הסגר, ואז מגיע איזשהו דיווח פנימי שכחול לבן ככל הנראה לא תאשר את תקנות הסגר, ואז מי שנזעק אולי להציל את אותו סגר, דווקא מפלגת ימינה שדואגת להעביר מסר ברור למפלגת הליכוד וכמובן לסיעות החרדיות, נתמוך בתקנות הסגר רק בהתקיים שלושה תנאים, חיסון מיידי, אישור טייקווי למסעדות ואישור לפעילות רפואה משלימה. ואז קורה הדבר הבא, בסופו של דבר כחול לבן כן מאשרת את תקנות הסגר, וכמובן ימינה ככה מביעים את חמת זעמם, ובן אדם בכיר מאוד היום במשרד הבריאות אומר את הדבר הבא, אם הבקשה של ימינה הייתה מתקבלת, ואם מה שלוחץ עליו ללא הפסק שר החינוך יואב גלנט יקרה, שזה לחסן את הצוותים הרפואיים, האוכלוסייה בסיכון לא יהיה מספיק חיסונים, לאוכלוסייה המבוגרת לא יהיו מספיק חיסונים, הדבר הזה גם מסוכן, וגם בהיבט התחלואתי לא יעצור שום התפשטות נגיף תחלואה. יתרה מכך, מדובר באיזשהו מתק שפתיים להסתדרות המורים שלחצה, נטו להגן על אוכלוסיית המורים לפני שמגנים על אוכלוסייה אחרת. אבל אולי למה אף אחד לא מדבר על זה? נכון שהיום מתברר כנראה על פי מחקרים, וצריך לומר, מחקרים בשעות האחרונות פרסמו שהמוטציה הבריטית לא גורמת למהלך מחלה, אני אומר את זה בזהירות, כי לא קראתי את כל המחקר, רק... גם אין תוצאות, זה גם... הצצתי בטוויטר, אבל אומרים שזה לא גורם למהלך מחלה קשה יותר. מצד שני, אנחנו רואים בבריטניה, היום דיברתי עם חבר בריטי שלי, בספטמבר פתחו את הלימודים, כאילו, על הכל, על הבבעלה, ויש להם היום טיפולים בבתי חולים באנגליה, בחניות של הבתי חולים, בגלל שכל כך מוצר. אני טועה, בכל זאת, זה רק שבועיים סגר, מה היה בוער להוסיף את התלמידים, מה בוער, למה אנחנו כבר כל כך קרובים, רואים את הסוף, זה כן, כמו... בוא נחסל את זה, יש זה גם חיסון, כמו, הרי החיסון אני אגיד לך מה, זה קצת כמו בהפסקת אש, לפני סוף המלחמה, אתה יודע, זה הרגעים הכי מסוכנים. זה קרה במלחמת לבנון השנייה בסלוקי, זה קרה במלחמת יום כיפור בסואץ. ואז אתה נרדם. כאילו, אולי שווה, כאילו, אתה יודע, לשים עוד... פוש אחרון, מה שנקרא. בדיוק. למה דווקא עכשיו? מה אומרים? מה אומרים? זה הכל פוליטי. אז בדיוק בנקודה הזאת אני רוצה להצטרף. מסתבר שמסמך פנימי בתוך משרד הבריאות אומר את הנתון הבא. לא רק שילדים הם מדבקים, יש כ-80 אלף מבוגרים שנדבקו בנגיף הקורונה, שככל הנראה נדבקו מילדים שלומדים בבתי הספר. את המסמך הזה אנחנו כמובן נשיג ונפרסם בהמשך, אבל בגדול גם פרופסור גרוט היום משיב לשר גלנט בטוויטר שמאשים בגלל מספר פקידים של משרד הבריאות, אי אפשר לסגור את מערכת הבריאות. לפי הנתונים שנמצאים בידינו, בתי הספר אינם מקדמי תחלואה. פרופסור גרוטו אומר, אשמח לראות את הנתונים עליהם אתה מתבסס. בברכה, פקיד... אגב, אני אשמח גם לראות את הנתונים של שאשא ביטון באותה תקופה התבססה. משום הכל... ממלאת מקום. ממלאת מקום ראש הממשלה, לא סגנית, סגן ראש הממשלה הבא. סגן ראש הממשלה, כן. זה אלקין, היא ממלאת מקום. תשמע, רמת הפופוליזם פה, אגב, לדעתי גם היא מבודדת עם... היא טענה, למרות שהיא הצליחה היום להתחמק מלהיות מוכרזת כפורשת הלל, נכון? כן. היום היא הייתה, יצאה ב... בדיוק. היה דיון. כן, אמור. היום בסופו של דבר סיעת הליכוד משכה את הבקשה להכריז עליה כפורשת, לאחר שהבינה שאין לזה התכנות מקצועית. יפעת שאשא ביטון תוכל להצטרף לתקווה חדשה עם המימון שהיא מביאה איתה, כמו גם המימון שאוזר והנדל מביאים, והיא לא תוכרז כפורשת. מה שכן, הדיון שם כמובן היה מאוד סוער, מאוד לוהט. היא מצד אחד ניסתה להגן על עצמה בכך שהיא אמרה שהיא שמרה לויאליות למפלגת הליכוד עד הרגע שהכריזה על פרישה. מהצד השני כמובן שמיקי זוהר אמר
שהיא כל הזמן תקפה... מה זה לא יעלי? היא הייתה יושבת ועדת הקורונה, היא כל הזמן תקעה אצבע בעין של ראש הממשלה. אותה ועדה שפשוט הייתה לעומתית לנגיף הקורונה. אגב, היא עצמה מבודדת עכשיו, נכון? האמת שאני לא מכיר שיפעת שאשא ביטון נמצאת... אני חושב שהיא מבודדת. היא הייתה היום בכנסת? היא הייתה היום בכנסת, כן. התמונות שראינו הן היום מכנסת ישראל. בסופו של דבר, מערכת בחירות שעשויה להיות מאוד מעניינת, דיווחים רבים, גם בקואליציה וגם בעיקר במפלגות האופוזיציה. רון חולדאי צפוי מחר להציג את הרשימה החדשה שלו. צחיק אותי המהלך הזה שלו. לא, אני אגיד לך, יש בשמאל, זה נהיה כמו המבה. הם מתפרקים לאטומים. עכשיו, אני חושב שבסופו של דבר, אגב, גם בכלל למערכת הפוליטית, המפלגות השמאל יצטרכו לשבת אחד עם... ולהקים איזשהו מערך שיעבור, כי כרגע לא בטוח שגנץ עובר, לא בטוח שזה עובר, שלח גם כן, אתה יודע, יש לו איזה 0.1%, אז מה, כאילו, מה אתם... אני אגיד לכם, יש אולי איזשהו גורם, לא יודע אם הוא יהיה גורם מאחד, אבל שאני בטוח ששניכם מאוד התגעגעתם אליו, כנראה ציפי לבני חוזרת למשחק הפוליטי. אני מחכה לאהוד ברק. אז אני מחכה מאוד. במשחקה חמישית. אני, אגב, שמה, האינטרס, אגב, של הימין, אם אני לוקח את זה כפרשן פוליטי, האינטרס של הימין שתהיה מפלגת שמאל אטרקטיבית, כי זה מה שמגלח מגדעון סער, זה חמישה מנדטים בוודאות. כרגע אין שום מפלגה אטרקטיבית. אתה מבחינתך גדעון סער בכל מקרה לא יושב עם נתניהו, זה מת? לא יודע, אני מצליח, אני אגיד לך מה, אני... הכל ראש תלוי במספר המנדטים. אני, לדעתי, מאז שחרב בית המקדש, הנבואה ניתנה לשוטים. וסקרים היום הם סקרים, שוב, כמו שאמרנו כל הזמן, הם סקרים נטולי מפלגות שמאל. יעני, היכולת שלי לנתח את המצב מאוד מאוד מוגבלת. אני כן חושב שרמת התיעוב, יש רמת תיעוב כמובן בין כל האנשים, אם אתה שואל אותי, בקונסטלציה מסוימת אני כן יכול לראות את מפלגת גדעון סער, יושבת עם הליכוד ביחד תחת נתניהו. יכול להיות שאני טועה, אבל אני כן רואה את זה. אני לא רואה פה משהו שהוא קזוס בלי, לא זה. אבל בוא נתקדם, לדעתי המערכת הפוליטית רק מתחממת 85. כן, עוד לא ראינו את המשלוחים, חכה, יש עוד... איפה שמאוד חם כבר, אפילו לא עץ, זה בלעוד. היום אירוע מדהים, תכף נראה אותו, אבל כאילו לקוח מתוך מהיר ועצבני. GTA כזה. כאילו מתוך איזה סרט מתח, מת לחיות. מטורף. המשטרה מלווה חמולה בדואית שיוצאת מלוד לעבר כפר קסם כדי לפנות אותם. שערה עם שלושה ניידות שמלוות אותם. אז נכנס רכב, מתחיל לעשות חרקות ודאוויני, והשתי ניידות עוקבות אחריו לתוך מלכודת, בתוך לוד, בינתיים נשאר תנאית אחד, ואז מגיע רכב החיסול, מחסל, עשו למשטרה פה בית ספר, בואו נראה את הכתבה. משטרת ישראל מתמודדת משעות הבוקר עם רצף אירועים פליליים חמורים, שמקורם סכסוך בין שתי משפחות בחברה הערבית בלוד. רצח אחד של גבר בן 60 לפנות בוקר באזור התעשייה בעיר לוד, ורצח נוסף שהתרחש כמה שעות לאחר מכן בכביש 6, בו נרצח צעיר מהמשפחה השנייה. מדובר ברצף אירועים חמור ביותר, בהסלמה של ממש בכל הנוגע לשימוש לא חוקי בנשק החם בחברה הערבית. טוב, שלום, זה לא היה לנו... שלום למוטי קסטל, כתב ערוץ 20 בלוד. שלום בועז ורל, אנחנו נמצאים כאן בתחנת המשטרה בעיר לוד. כבר כעת מורגשת כאן תכונה ערה של רכבי משטרה. מקודם הסתובבו כאן מסוקים באוויר. מוקדם יותר היום הורה שר אמיר אוחנה לשלוח לכאן כוח גדול של שוטרים כדי להגביר את תחושת הביטחון בעיר, ואכן ביממה הקרובה יגיעו לכאן מאות שוטרי מג"ב ויס"מ. כזכור, האירוע הזה התחיל הבוקר בשעה 5:30, נרצח גבר כבן 60 בסמוך לאזור התעשייה כאן. מדובר בגבר ממשפחת אזברגה, שהיא מסוכסכת עם משפחה בשם עומר אבו ערד. בקיצור, מה שקרה, הוא נרצח, ולאחר כמה שעות בכביש 6 חבורה של מחסלים יורים בנער עומר אבו סלוק, והוא מחוסל. המשטרה טוענת שקודם לכן המשפחה הזאת הגיעה וביקשה לקחת ציוד, הם ביקשו ליווי משטרתי, אבל זה לא עזר, וכאמור, המשטרה נפלה כאן בגדול, והיום התייחס ניצב עמי אשד לאירוע הזה ואמר, כן, שהאירוע יתוחקר. כן, שמענו על הניצב, יש איתך מישהו שם באחד מתושבי לוד, נמצא איתך?
כן, כבר הוא התארגן איתו עם דני ורשובסקי. נמצא איתנו כאן אחד התושבים. רגע, אנחנו תעביר, אנחנו בינתיים מדברים, קח את השידור, תעביר לו. אנחנו... תקשיב, זה חתיכת... מה? לא, תתחיל אתה. סיפור. אתה רואה את האניבסתי, אתה כאילו... לא, אתה יודע, מקבל היום תגובות ברשת על האניבס שלך, שברת את הרשת. אוקיי. הרסת את התוכנית. אבל אנחנו מדברים עוזר על אירוע... לא, האמת... האמת זה כאילו, אתה יודע, זה באמת לקוח, זה כמו מהלקוח מדף דפאות שהמשטרה צריכה לטפל בו. לא, זה צריך, המשטרה צריכה להיות אם, זה בדיוק הפוך צריך להיות, ככה צריכים לתפוס פושעים. טוב, תכף נדבר באמת מה עשו במשטרה לפני עשור, כשלוד ורמלה רתחו, תכף נדבר עם מי שהיה שם קצין חקירות באותה תקופה, אבל לפני כן נמצא איתנו, אני מקווה, דני ורשבסקי, תושב לוד. עוד לא איתנו. אוקיי, ואז אתה יודע מה, בוא נעבור, מה עשו אז? שלום לעורך דין מאיר ארנפלד. אהלן, בועז, אהלן נראל. יפה, אנחנו מכירים אותך בדרך כלל כסנגור פלילי, סנגור מצליח, אבל אחרי, לפני שהיית חוקר ב-433, לפני כן עוד בצעירותך, כשעוד היית בשעש, אתה היית קצין חקירות בתחנת לוד, בתקופה שגם כן, היה שם חרב ודרב, היה שם מלחמת עולם. כן. ראשית, אני שירתי בתחנת לוד ורמלה בין השנים מ-2003 עד 2008. אני מכיר היטב את המשפחות האלה, אסברגה ואבו צהלוק. מדובר במשפחות שרוב רובם הם אנשים נורמטיביים, יש ביניהם שופטים ורופאים ועורכי דין ומורים. רוב רובם, כאמור, נורמטיביים. לגבי מה שהיה בתקופתי, כן, אכן היו גלי רציחות גם בתקופה הזאת, גם בתקופה שהייתי בלוד, בהמשך גם ברמלה. בזמנו הוחלט בהנחיה של אריק שרון, אז שהיה ראש הממשלה, להגדיר את לוד כעיר יעד, שזה, שהשלכות של זה מבחינת המשטרה ומבחינת המשאבים שהקצו ללחימה בתופעה הזאת, באו לידי ביטוי בהכנסה של מאות לוחמים אגב, שהסתובבו בעיקר בשכונת פרדסניר, בשכונת הרכבת, שהיוו את מוקד הבעיה, כל מה שקשור לנוכחות של אותם... ומה הם עשו? היה שם לתוכנית הזאת, נכון? אתה בשיחה מוקדמת הזכרת השם של המבצע, זה אי ירוק בים. ירוק בים זה בעצם המשיכה של אותה הנחיה של אריק שרון, שנולדה כתוצאה מהפיכתה של לוד למרכז לסחר בסמים. בזמנו היו מגיעים שאטלים מכל הארץ, מנת סם שם הייתה עולה עשירית מכל מקום אחר בארץ, ביחס לתל אביב למשל. ואז הוחלט להקים מפקדה משימתית שנקראה אז בזמנו ירוק בים, הופקדו על העניין הזה מאות לוחמי מג"ב, יחידות מיוחדות, הטרידו את אותם גורמים, את אותם תחנות, אותם גורמים שניהלו את אותם תחנות סמים בעשרות בלוד, וזה הביא תוצאות, זה גם הרגיע את השטח בכל מה שקשור לאלימות ששררה שם, אבל כמובן זה הייתה לתקופה מוגבלת. אבל יותר, אתה התחלת לדבר וזה, ובאמת הרוב נורמטיביים, אבל אנחנו מדברים פה על סכסוך דמים שקשור בעובדה שמדובר בשתי חמולות בדואיות, וסכסוך ש... איך עוצרים דבר כזה? בג'ואריש, נדמה לי, הגלו את אחת המשפחות. גם כאן בסופו של דבר לא תהיה ברירה אלא לעשות הפרדת כוחות, אחרת תושבי לא נוכלים מזה, אתה יודע, יורים על... חיי, מסתר. הם בסכנה? כן, סכנת חיים. כן, ברמלה, כמו שציינת, היה מלחמת עולם בין חמולת ג'רושי לקראג'ה, בזמן הייתה הפרדת כוחות, ומשפחת קראג'ה הוגלתה למעשה לחריש, שם גם היום יש הרבה בעיות שמתגלות כתוצאה מהנחות שלהם והחיכוך עם האוכלוסייה היהודית, אבל זה היה הפתרון. אבל הפתרון היותר משמעותי, שאני חושב שהוא גם יכול להוות איזושהי דוגמה ללוד, הושקע שם, אני חושב שאם היום משווים את מה שהיה ברמלה בזמנו למה שקורה היום בעיר, מדובר פה פשוט בפלנטה אחרת. אני חושב ש... כל ההשקעה בחינוך, בתשתיות, בכל מה שקשור במיגור הפשיעה, אני מדבר על תשתיות, על משאבים שהוקצו
בעיקר לחינוך, זה מה שהביא את התוצאות ואת השינוי. אוקיי, אבל לפני החינוך צריך קודם כל לקחת את הנשק, אני מקווה שיעשו את זה ואני מקווה שילמדו, לא, שילמדו מהמעשה של אריאל שרון בעשור הקודם, ואם צריך להכניס כוחות גדולים כדי למנוע את זה, תושבים של לוד לא צריכים לשלם את המחיר של אוזלת יד של המדינה. מאיר אנפלד, עורך דין מאיר אנפלד, לשעבר... ג'וליאני, הראלה. דוקטרינה ג'וליאני. ג'וליאני, החלון השבור, חלונות השבור, אפס סובלנות, בוא נראה, משילות אין פה כל כך, בוא נראה אם זה יראה. תודה רבה מאיר על השיחה הזאת. כן, בוא נקפוץ ללוד. ונקפוץ ללוד. חזרה למוטי קסטל. עם דני ורשבסקי, שלום דני. שלום, ערב טוב לכל מדינת ישראל. כן, בעצם אתם התושבים שחיים בלוד, בעצם מה שנקרא נפגעי המשנה, או ה... קורבנות המשנה של מלחמת החמולות הזו. אנחנו קורבנות משנה, והיום קרה באמת מפנה מאוד ענק. התושבים היום מבולבלים ומפוחדים, כי המשטרה שלנו הופכה היום. אם המשטרה שלנו הופכה היום, אז איך אנחנו התושבים אמורים להרגיש? אנחנו היום נמצאים סגר בתוך סגר. יש סגר במדינת ישראל, ותושבי לוד נמצאים בסגר בגלל שהם פוחדים לצאת מהבית, בגלל שאין לנו ביטחון בעיר. דיברתי היום לפני זה, ממש לפני כמה דקות, עם חברים שגרים בשטחי B ו-C. הם יש להם יותר ביטחון מאיתנו. זה לא הגיוני, יש לנו עיר מאוד מאוד מצוינת. יש פה בתי ספר טובים. יש פה אורט מדעים. האנשים פה, קהילה מאוד, עם אנשים מאוד איכותיים, גם מהמגזר הערבי. אז מה אתם מצפים? אני שואל אותך, דני, תן פה את המתכון שלך, לדעתך. אנחנו מצפים מה שכל תושב בתל אביב מצפה, ומה שתושב בירושלים מצפה, אנחנו רוצים ביטחון. מדינת ישראל, במיוחד עיריית לוד, לוקחת מכל תושב בלוד, לוקחת 40 שקל ביטחון בחודש. על מה אנחנו משלמים ביטחון? מה זה, היטל שמירה? היתר שמירה, על מה אנחנו שואלים? איזה שמירה אנחנו מקבלים פה? אם אשתי לא יכולה לצאת בחוץ ותוקפים אותה, אם ילדה הולכת ברחוב עם הילד שלה ומרססים לגס פלפל, שורפים לנו מכוניות, מרביצים לנו, אנשים בורחים מעיר לוד ואין לאן לברוח, אני אגיד לכם למה. כי פשוט זה מתחיל מפה וזה כבר רודף אותנו לכביש 6 וזה רודף לראשון ואין לנו גם לאן לברוח. גם אם אני רוצה להחליף בית זה יגיע לשם. תגיד דני, כשאתה מסתכל על כוחות המשטרה שעכשיו נמצא, מוטי קסטל דיווח לנו שם שהעיר מתוגברת ממש, אתה קראת לזה סגר בתוך סגר, כל מה שאתה רואה, אתה גם לא שואל את עצמך אולי כמוני איפה המשטרה הזאת כל הזמן, כי יש אירועים בלוד כל הזמן, כל יום? חבר'ה, ראינו שהמשטרה כשהיא רוצה היא יודעת. בשנת 2004, אריאל שרון זל ידע לבוא לפה ולעשות פה סדר. אבל עכשיו אנחנו מרגישים שהורגים לנו אנשים ליד משטרת 433. אז תקשיבו, זה כבר נהיה, מביכים את המשטרה מפעם לפעם ולא יכולה לעשות כלום. אנחנו רוצים פה סך הכל הרבה כוחות בעיר לוד. אנחנו תושבים. תושבים שרוצים לחיות בשקט, ליד השכנים שלנו, עם השכנים שלנו, ואני אגיד לך, אני הכל גם של השכנים שלנו, הם לא יכולים לדבר. כי הם מפחדים. כי הם בפחד, כי אם הוא יפחד... הם מפחדים, בטח שהם מפחדים. יש לנו פה 90% אוכלוסייה שהיא ברמת על, בין הבחירות במדינת ישראל, ויש 10% שעורסים הכל, ואין שליטה עליהם, הרי... זה ברור לך, יש לנו כל כך הרבה מלחנות במגזר הערבי, גם כן. בצפון, גם בדרום וזה. אם לא עוצרים אותם, הרי זה לאט, לאט, אני, לאט, לאט. אני לחלוטין, כל מה שאתה אומר, מתכנס לדבר אחד משילות. אני קורא מכאן, באמת, תשמע, יש פה ראש ממשלה, הביא חיסונים וכו'. קח דוגמה מאריאל שרון, תכריז על עוד, כי עכשיו כאזור מוכי אסון, שלחו לשם משטרה, מגב, תביאו גדה של צהל, וטפלו באירוע הזה, כי אנחנו רואים מה קורה. בעצם העבריינות והצפצוף על המשטרה מצפין כל הזמן מהנגב. זה התחיל בנגב, עובר כבר ללוד ולפרדס בכפר חב"ד. רבותיי, עם כל הכבוד, אתה יודע, אני מצליח גם להבין, כל המערכת המשפטית, המערכת אכיפת החוק, תתעוררו. אנשים גרים בעיר הזאת, ואולי צריכה פה הנחיה, גם של השר לביטחון פנים, אמיר אוחנה, קח את לוד, תהפוך אותה לדוגמה, תביאו לשם בשילוט, אם יש בעיה עם כל מה שקשור בפרקליטות וכו', תכפו עליהם את זה. לא יכול להיות שאנשים יפחדו לצאת מהבית. לא יכול להיות שבחורות יפחדו לצאת מהבית. יפחדו לדבר גם. חוששים אפילו לדבר.
זה בלוד. בכלל, כן, בלוד, העיר עוד שמוזכרת בגמרא. תודה רבה, דני ברשבסקי, תושב לוד. מה זה מוזכרת בגמרא? זה רבי עקיבא. רבי עקיבא, כן, יפה. עכשיו, אני חייב... אני לקחתי פה משפט אחד, עורך דין ערפן, שניהלת את אותו שיח על המפסע של אריק שרון, והמשפחה שהוגלתה. כן. תגיד לי, אם בפלילי אפשר להגלות משפחה, למה אפשר להגלות בטרוריסטים האלה, משפחות מחבלים, גם כן לקחת ולהגלות מפה? למה כאן אפשר ושם לא? אומרים לנו משפטית, בגץ, לא? כן, אה? מעניין. אני, מעבר... אתה יודע למה אפשר? כי לא רוצים. אני חושב שאם יש קו מחבר בין מה שקורה בצפון, בדרום, ועכשיו גם במרכז, זה שמדינת ישראל יכולה למשול רק איפה שמאפשרים לה למשול. ברגע שיש ציבור שלא מסכים, אז היכולת של המשטרה, ופה זה שעת מבחן לממשלה, ואני מצפה באמת משר לביטחון פנים, אמיר אוחנה, וואלה, תקים צוות משימה, ועכשיו תשבו על לוד עד שאתם, עד שלא דופכת לטאטה לך. תרוויחו לבחירות לפחות. הנה, יש לכם הזדמנות להראות שאתם עושים. נקים עיר, לבחירות, בשביל הבחירות. לא בשביל אנשים. לא בשביל המציאות. אבל בשביל אנשים לא עושים, אז תעשו בשביל הבחירות. תופס, תרוויחו. עצבני יש. תנצלו, בוודאי. פרסומות. הסיפור המרכזי, חזרנו, בוא תראה, הראל סגל, עכשיו את הטירוף הזה של המעקבים אחר יאיר נתניהו, פשוט... חלק מהעתירה, אותה עתירה של עורכי הדין, באותה 250 ראיות שהושגו לפני אישור היועמ"ש, ביולי 2006. סיפור ארוך ומתמשך, אלי ציפורי שלנו נמצא בתל אביב, ערב טוב. ערב טוב, הראל ובועז. אז המעקבים אחר יאיר נתניהו, מה אתה אומר? כן, סיפור הזוי לגמרי שנחשף אתמול במסמך של פרקליטי נתניהו. והסיפור הוא כזה, ספטמבר 2016, הנהג של יאיר נתניהו נחקר במשטרה ומספר סיפור כזה שיאיר נתניהו ביקר במלון רויאל ביץ', ואז פותחת המשטרה פרקליטות בסדרה של 10 פעולות, לא פחות ולא יותר, פעולות חקירה כדי שכולן נועדו להתחקות אחרי עקבותיו של יאיר נתניהו. זה אומר חקירה של עובדי בית המלון, חקירה של קצין הביטחון, חקירה של מנהלת הלשכה של בית המלון, לקיחת מצלמות האבטחה, העתקת ארדיסק, ועוד ועוד חקירות שהכל נועד לחקור היכן היה יאיר נתניהו במלון ואני אגיד לך למה זה כל כך משמעותי, בועז ואלי. דרך אגב, אני שומע כל הזמן את עצמי. אנחנו יודעים, ובגלל זה אז אנחנו נכנסים לתקן את התקלה. ואני אומר לך ככה, למה זה כל כך חמור? הרי אחד התירוצים של הפרקליטות היה, הוא תשמעו, זה, כשהאישור על החקירה של נתניהו יש לנו, זה אנחנו יודעים, יולי 2016, היועמ"ש כתב את זה. לפני זה בדקנו, לא עליו, עכשיו כמובן שזה לא תופס ולא קביל, חוק יסוד הממשלה קובע, כמו שאגב חוק יסוד קובע גם לגבי חקירה של שופטים, הרי אם אתה חוקר את הנהג של השופט, את העוזר של השופט, אתה בעצם חוקר, לא, אז אתה בעצם חוקר את השופט עצמו, לכן זה תירוץ מגוחך, ולכן אנחנו רואים שנעשו פה פעולות חקירה משמעותיות, לפני שהיה אישור, וזה לא אומר... זה לא שהיה אישור. וצריך לומר, חוק יסוד הממשלה גובר על סדר דין הפלילי, וחקירה של ראש ממשלה, בכל חקירה של ראש ממשלה צריך אישור, ואישור זה מסמך כתוב, כי היועמ"ש אגב אומר לכל שר על כל החלטה אני רוצה כתוב, אתה לא יכול להגיד בעל פה, כי אם זה בעל פה כבר קבע השופטת דפנה ארז ברק בעליון, אין כזה דבר, כי אז תמיד אתה יכול לבוא להגיד כן וככה וככה, אתם תראו מסמך, ואם אין מסמך מצופה מבית המשפט לפסול את כל הראיות שהתקבלו לפני שניתן האישור. מצאת לך, בית המשפט בישראל מצאת לך מצופה, כן. אלי, אני ממשיך איתך, בעצם אתה מראה, בעצם במסמך הזה, כן, אני חוזר אליך. כן, אני עוד נקודה פיקנטית. פעולת החקירה הראשונה בתיק 1000, שנעשתה לפני האישור, אותו אישור תיאורטי שעד עכשיו לא הומצא, הייתה הזמנתו
לעדות, לחקירה של העיתונאי בן כספית, שסיפר להם לדבריו איזה סיפור, ככה הוא השתמש במילה סיפור, על מתנות שכביכול מקבל נתניהו. הוא השתמש גם בדמותו של מאיר חביב, בשמו של מאיר חביב, פוליטיקאי יהודי צרפתי, שכמובן לא יצא מזה שום דבר. אז הפעולת חקירה הראשונה זה הזמנת עיתונאי שלא במיוחד אוהד את נתניהו, לא מחבב אותו במיוחד, כדי לספר להם סיפור על מתנות. זה לא רציני. זה לא רציני, זה פשוט לא רציני. טוב, אלי ציפורי, תודה רבה שבאת לאולפננו בתל אביב, ואני אומר לך שוב, מה שאנחנו למדים מהדברים שנחשפים ובזמן אמת, זה לא רק שהיחידה המשטרתית פה בגיבוי הפרקליטות עושה פישינג, מפקד אותה יחידה המשטרתית, ניצב רוני ריטמן, מפקד 433, באותו זמן ממש, מאשים את ראש הממשלה, גם במכתב שהוא שולח ליועמ"ש, וגם בחקירה במח"ש, מאשים את ראש הממשלה שהוא ניסה לתפור לו תיק בסיפור צדיק. תשמע, זה בלתי נתפס איך החקירה הזאת נעולה, ואיך התביעה מנהלת אותה. זה לא רק הרשלנות של שבוע שעבר וכולי. אבל אנחנו עכשיו לעוד סיפור מקומם, לא על ראש הממשלה. איתנו באופן עורך דין מורי סיר, ראש המחלקה המשפטית של מכון מבט לתקשורת הפלסטינית. שלום אדוני. שלום וערב טוב. אז קודם כל, אתה מגלה לנו עכשיו שבעצם למרות שנדמה לי שהייתה החלטה והוציאו את כל הסלולרים מהטלפון, מהכלא... מתאי המחבלים. מתאי המחבלים, בעצם הסיפור ממשיך. באמת לפני כמה שנים הייתה מהומה גדולה על כך ששב"ס התכוון להכניס שבשים לתוך בתי הכלא, לא לאפשר למחבלים להתקשר באופן חופשי מהכלא אל החוץ, ולחולל טרור, בית המשפט, שביתות, הדברים הסתבכו. היום אנחנו מתברר שאין כל פיקוח, אין שום... אפילו צמצום של של הטלפונים, מכיוון שאנחנו רואים היום, אתמול בבוקר, מפרסם בכיר באשף פוסט בפייסבוק, הוא אומר, הבוקר ביקרתי אצל המשפחה של רוצח, בן אדם ששרף למוות אם על שלושת ילדיה ועוד חייל שנחלץ לעזרתם, רוצח באמת המונים. הוא אומר, אני התקשרתי היום למחבל בכלא, שוחחנו ארוכות והכל בסדר. אין שבס, אין מענה, אין אנישה. קוראים למחבל הזה מוחמד חרבוש. הוא יושב שם, מתקשר באופן חופשי. זה אותו מחבל, צריך להזכיר, זה הפיגוע, נדמה לי, בשנת 92, פיגוע ב-88. הפיגוע ביריחו. ליד יריחו, רחל וייס ושלושת ילדה שנרצחו שם. הפיגוע הנוראי הזה. החייל. אתה יודע, אבל אתה אומר, אני מסקר מדי פעם, אתה יודע, אנחנו מסקרים את מה שקורה בבתי הכלא. הם מבריחים סלולריים בקופסאות חמוצים, ודרך הקנטינה, וכל פעם תופסים. והרבה פעמים, אבל אתה רואה את השיחות האלה. למה? למה? כי אני חוזר, לא, את כל זה. אין משילות, עושים מאיתנו צחוק, הם עושים מה שהם רוצים. טלפון בכלא, אתה יודע מה זה? זה הזמנה לטרור הבא. הם הרי מנהלים משם טרור. זה מה שהם עושים לשמוע את הכל. לפני שש שנים ניהלתי תיק, שהייתי פרקליט היוש, ניהלנו תיק של החטיפה והרצח של תומר חזן. שם התברר שהמחבלים מעבירים מסרים באמצעות ערוצי הטלוויזיה, הפלסטינים שהם רואים בתוך הכלא. התופעה הזאת קיימת גם היום. אנחנו רואים איך המחבלים מודיעים, באמת מודיעים לשדרנים, על זה ששידרו קטעים מההלוויה של זה, מהמסיבה הזאת. פשוט רואים ומעבירים את אותם המסרים. אף אחד לא הבין, אף אחד לא למד שום דבר. חגיגה, אז אני רוצה להגיד לך משהו. אני אגיד לך משהו, וזה קשור, זה לא רק בישראל. זה בדרך שבה גופים ביטחוניים ומדינות מנהלות הרבה פעמים את מה שנקרא את החצה האחורית הקשה שלהם. הרבה פעמים, אתה יודע, ז'בוטינסקי, אתמול חגגנו את הולדתו, נדמה לי, ז'בוטינסקי אמר שקט הוא רפש. אבל מבחינת מערכות, הרבה פעמים המערכות, השקט הזה הוא מיוחל. כלומר, אומרים, אני רוצה לקנות שקט. הנה, מישהו כותב לי פה, תוך כדי שידור, כותב לי פה חבר, שוטר בכיר לשעבר, אומר לי, מה שהמשטרה כל הזמן עושה הפרדת משפחות, וזה עלוב, גם עשו את זה עם חרירי ומשפחת אלקדר בטייבה, חילקו ביניהם את השטחה, בעצם המשטרה באה ואמרה, אתם תהיו פה, ואתם תהיו פה, אתם תקחו את הפרוטקשן לכאן ואתם לכאן. מחבל רוצח. השאלה היא שוב, כמה אתה יכול המדינה להתעמת? אני תמיד, אני אומר כזה דבר, הרי ברור שאם המדינה רוצה להתעמת עם משפחות הפשע האלה, אם צריך להביא לפה אוגדת חיר, יעשו את זה, אפשר לעשות את זה. המחיר
את המחיר צריך לשלם. אני אגיד לך בשורה התחתונה מה המחיר. זה שלא קמים כל בוקר ונותנים סתירה מצלצלת למחבל הזה, גם שכל האגף ישמע, המחבל הרוצח הזה, זה בדיוק ההזמנה לפיגוע הבא, כי מה הם מקבלים? טלפונים, אוכל, חגיגה, תראה איך הם חוגגים. לא, אני לא שש בש, טלפונים לבחירי בועז, אני לא, אני תארים, אני לימודים. אני לא, מנימט איתנו, מה קורה לנו? בועז, אני לא מתווכח, ולדעתי מוריס יסכים איתי במובן הזה, המערכת, זה קורה, אגב, אותו דבר כשהיה גם אינתיפאדת הסכינים, זה חלק מאותה תפיסה. אני מנסה להכיל, אני מנסה להביא שקט, אני מוכן לשלם מחירים בכבוד, בכל מיני דברים אחרים. אלא מאי, הדברים האלה, בסופו של דבר, לא נשארים רק בגדר של שקט. כל אותם סוחרים, כל אותם מקרים שהמשטרה, אם אנחנו מדברים על הפרדות של משפחות הפשע בצפון, הם הפכו לענקים. הרי מה קרה פה? מדינת ישראל חיסלה את כל ארגוני הפשע היהודים, ומה? במקומם צמחו ארגוני פשע ערבים שמטילים חטיתם מצפון, למרכז, לדרום, על המשטרה. ואף אחד לא יודע. ומה המשטרה עושה? יש רק אחד. תיק אחד יש את הפקליטות. תיק אחד בארבע שנים האחרונות. ראש ממשלת ישראל. כל השאר לא מעניין. תקטפו. כן. תודה, מוריס הירש. תודה רבה. תודה רבה, וערב טוב. ערב טוב, אנחנו נפגש איתו בסיפור הבא עם ההברכה הבאה למחבלים. אני זוכר שמלצר עשה שופט העליון, בית המשפט העליון, סגן הנשיאה, שופט מלצר, ערך בימי הקורונה חתונה לבנו, נדמה לי. היה מי שהתלונן, ידידנו איש בצלמו, שי גליק, או שמי גליק. תפס אותו. התלונן, לפני היועץ המשפטי לממשלה, מה אתם מתכוונים לעשות? היום התקבלה תשובה באמצעות אחת העורכות דין של המשנה לפרקליט המדינה, מה עורך דין, מומי למברגר, בו נאמר שבעצם הוא לא עבר על ההנחיות. כי מי שעבר על ההנחיות זה לא השופט מלצר, חס וחלילה, אלא בא לאולם שאפשר לו לעשות את זה. ואיתנו כאן עורכת הדין עסקה בינה מהתנועה למשילות ודמוקרטיה, כדי שתביע דעתה על אותה תשובה. את קראת את התשובה? קראתי את התשובה. אני חושבת שזה יום בשורה גדולה מאוד לכל אזרחי ישראל. חבר'ה, אי ידיעת החוק פותרת מעונש. אנחנו לא קוראים לאף אחד כמובן להפר את הקורונה, אבל אם הם קיבלו קנסות. חס ושלום. אבל תראו, יש כאן דין אחד לשופטים, דין אחד לאמונים על שלטון החוק ודין אחד לאזרחים. והמציאות הזאת זאת מציאות שלא תעלה על הדעת. בלז'אק, אדם צרפתי מאוד מאוד מוערך, שכתב מאות ספרים, מאוד מאוד יקר, אמר, בשעה שאמון הציבור מתחיל להתערער במערכת המשפטית, זה תחילת סופה של החברה. לא פחות מכך. אנחנו רואים שהמעשים האלה שבהם הגופים האמונים על שלטון החוק למעשה מצפצפים על החוק. זה מתחיל בדברים כאלה לכאורה איזוטריים. וזה ממשיך אחר כך בדינה זילבר, שמצפצפת על הוראות התקשיר בקבל עם ועולם, ולא קורה שום דבר. יש לנו, סליחה, יש פה משנה לפרקליט המדינה לאכיפה כלכלית. מי שהייתה ראש מיסוי וכלכלה, שאנחנו יודעים שהיא עברה עבירות, ואני חושב שהיא עברה, היא לא עברה עבירות לכאורה, היא עברה עבירות, היא מודה. היא פיצלה, היא הזכירה. רק שהיא לא שילמה את אל השבחה, כי רק שהיא נתפסה, יכול להיות שהיא תשלם עכשיו, אבל יותר מזה, היא השתתפה במכרז שאסור היה לה להשתתף. עושים עם זה משהו? לא. לא עושים עם זה כלום, וזה חמור מאוד, כי מה שיש, אמר השופט משפט, בית משפט העליון, אחד מהמפורסמים שלהם, אני לא אזכיר את שמו, אמר, אין לה למערכת המשפט דבר זולת אמון הציבור בה. ואתם יודעים, זה לא רק אמון הציבור. השדר הזה, שבו מערכות השלטון מצפצפות על החוק, מחלחל עד למטה. וזה יכול להגיע, ואני מצטערת על הדברים החמורים, אבל עד למצב שבו יש הריגה לכאורה של ילד תחת גלגלי מכונית. עד לשם זה יכול להגיע. כי ברגע שאין הנחיות, ואין נהלים, ואין אכיפה, ואין עמידה ברורה, ואין דין שווה לשופט, לשוטר, לכל אדם שאמון על אכיפת החוק, אנחנו לצערנו מגיעים למצבים מזעזעים שכאלה. אנחנו יודעים, אנחנו ראינו, שנייה, אני עם כל הכבוד לשעד דברים, אני אומר את זה באופן ברור. אנחנו ראינו את זה גם בעתירה, באותם דברים שאמר משה סעד, סגן ראש מח"ש, בעצמו, ואורי כרמל, ראש מח"ש. אין מי ששומר על השומרים במדינת ישראל. אין שום גוף שיכול לקחת את הפקליטות או את המשטרה, וחוץ מלעשות להם קצת נו-נו-נו, לעשות עם זה משהו. זה פשוט בדיחה עלובה. הפוליטיקאים שלנו לא מסוגלים, הריבון בעצם לא מסוגל להשתלט על הפקידות שלו, וככה זה נראה, אין מי ששומר על השומרים, אכיפה בררנית היא רשע, וזה התוצאה. אבל אני חייבת להגיד לכם עוד משפט. משפט אחד, זה אינטרס של בית המשפט,
להראות לאנשים שהוא עומד בגדרי החוק. זה אינטרס שלו. הרי הוא רוצה את אמון הציבור. ריבו, רבותיי השופטים, אנא, דאגו שחבריכם ואתם תעמדו בהראות החוק. בבקשה מכם. עורך דין עסקה בינה, תודה רבה לך על הדברים. אנחנו רוצים לעבור ולראות רעיון שעשתה יפעת אריאלי. רעיון כואב, צריך לומר, עם אמו של אהוביה סנדק, זכרו לברכה. בואו נראה. הילד ואברהם סנדק, לפני הכל אני רוצה להשתתף בצערכם העמוק. היום אתם קמתם משיבה על ילד יפהפה, ילד יפה תואר. איך עבר אליכם הבוקר הזה? הבוקר הזה? בוקר קורע, קורע את הלב, קורע את הנשמה. קודם כל זה לקח זמן עד שהבנו שזה מה שקרה. זאת אומרת, זה לא, קודם כל, עד שבכלל, עד שידענו שהוא נהרג, זה היה ככה טפטופים על גבי טפטופים. כי בן אדם, כמה הוא לא יכול להקל בבת אחת. אז הדברים ככה, לאט לאט, בתחושה שלי, זה שבעצם הבן שלי מת מניגוח של שוטר, זה כאילו, אני כאילו מגדירה את זה כתמציתה, התמצית הכי מרוכזת של שנאת חינם. בעצם של הקרע שיש לנו בחברה הישראלית. שסע עמוק. השסע הזה שהוא לא התחיל שבוע שעבר כשניקחו את אהוביה ואת חבריו, שברוך השם שהם בריאים. ואני מקווה שהם בריאים, האמת שלא כל כך יודעת, אבל שהם חיים. וזה משהו שמפה, כאילו, אין עוד יותר לאן לרדת. זאת אומרת, משם לרדת, זה מבחינתי, זה שוב פעם, זה חורבן הבית. ולא באנו לפה כדי... הפוך, באנו לפה בשביל לבנות. באנו לבנות. את באו לפה לשבעה, אנשים רועדים. אנשים שהיו פעם נוער גבוהות, היום לא נראים לך, נראים לך אנשים רגילים. דמעות בעיניים, בוכה, כולו רועד, כולו רועד. הוא אומר, אני, מה שאני חטפתי בחקירות של הימ"ר, בחקירות של השבק, אני בפוסט טראומה, בן אדם רועד, תקשיבי, עברו כבר 15 שנה מההתנדמיד. אבל למה זה ככה? רועדים, רועדים, רועדים. הוא אומר, אני רואה שוטר, אני רועד. במקום שהוא ירגיש שהשוטר שומר עליו, שזה תפקידו. לשמור על ישראלים, לא להפחיד אותם. המשטרה היא זרוע של אג'נדות. זה הכל. בסופו של יום יש פה ויכוחים בין תפיסות עולם, ובסוף היא זרוע של אותה אג'נדה שהיא נגד התורה, שהיא נגד ארץ ישראל. אני מרגישה שמה שקרה לנו, זה אסור שזה יהיה משהו שהוא מגזרי. ואני מבקשת סליחה שכשירו בסלומון טקה, ובאותו נער ערבי ממזרח ירושלים, והחרש, ואותו חרדי מסכן שלפני שבוע מצאו אותו כמעט מת מהיפותרמיה, אז אני עושה, אשמתי, בגדתי, שלא עשיתי משהו כדי לעצור את ה... את הכוחניות הזאת, את ההשתוללות. אין מלך בישראל, אין מלך ישראל, אין מלך בישראל, ויפרע העם, העם נהיה פרוע. ומי שאמור לעשות פה סדר, הוא משתמש בכוח שלו. כוח זה כוח, אם אתה לא, אם אתה לא מרוסן, אם אין לך, כאילו, מידות, לא יודעת, אם אין לך את הרגישות הזאת, הכוח הוא, מה זה? זה שחרון כוח. איזה כיף, עושים מה, לא יודעת כמה כמש, באיזה ניידת סחורה, בתוך, לא יודעת איפה הם נסעו שם. נשמע כמו איזה פארק, לונה פארק. נשמע לי מאוד... כאילו, באנו לבנות, וזה בעצם הצוואה של אהוביה. וברוך השם, לשמחתנו, ככה, תמיד אברהם היה מספר, את יודעת שאהוביה כותב הרבה שירים, כשהוא מתבודד, הוא כותב המון מליבו, הוא אף פעם לא הראה לי דברים שהוא כותב, אני אף פעם גם לא, ידעתי שיש לו מחברות, אבל לא ממש, עכשיו כזה זכינו להציץ כזה חלון לתוך הנפש. לתוך הנפש המאוד מאוד, מאוד מיוחדת הזאת. אני אומרת, גוף מלא בבוץ ולא יודעת, קוצים,
אבל הנשמה... זקה ותאורה. ממש, עם כאילו מין... כאילו משהו מאוד מאוד מיוחד. הוא היה ילד אנרגטי מאוד, שובב, מנהיג. כל השכונה, כל הילדים סביבו, תמיד סקרן, לומד דברים חדשים, פורץ דרך. תמיד היו לו הרבה כאילו... משימות. הרפתקאות ומשימות. כשהוא עזב את הבית, באמת, אחרי שהוא עזב לישיבה והשתקע כזה בכוכב השחר, אז כזה הבית שלנו התרוקן, כאילו נהיה פה שקט. השכונה נהייתה שקטה, פחות ילדים שיחקו בחוץ, הוא תמיד כזה... תמיד היה... מנהיג, הוא היה מנהיג שקט. הוא היה קם ב4:30 בבוקר, לראות את הצון, היה כותב שירים, אולי אפשר גם לומר מזמורים. תאיר, יש השם לכל דבר, פנים עמוק, הכל נובע ממנו יתברך. הארץ שלך, שנתת לנו, אני כל כך אוהב אותה. למה ישראלים שיש להם נשמה ישראלית לא אוהבים אותה מספיק? למה אני לא אוהב אותה מספיק? קריה יפהפייה מסוס להרייך, עיר נאמנת למלכך ושרייך, לא שקטה נפשי, לתחייה שואפת, נשמה רצוצה, באור תחיית גוי להניב החיים. זה ילד ש... זה ילד בן 16 בערך, זה הגיל של המחברת הזאת, אולי פחות, שכותב דברים כאלה. זה קודש קודשים. ובהקשר הזה אני רוצה להגיד כאילו, אני חושב שכל עם ישראל, ובפרט הציבור הדתי-לאומי, צריך ללמוד, להכיר את עומק הרוח שיש בחברה האלה. ואני לא אומר שהם מושלמים, גם הם לא אומרים שהם מושלמים, אבל חיה בתוכם רוח. אנחנו צריכים להבין שהחבר'ה האלה הם גולת כותרת. אנחנו מכירים את הבן שלנו? אותו אנחנו מכירים, כן, הכר. ואליו הגענו, אם זה שבתות ואם זה... סתם ימי הולדת. סביב חגים, חנוכה היינו שם. זה באמת אמירה שלי לכל ההורים. לא משנה איפה הילד שלך, תהיה איתו. תרד איתו, תהיה איתו, לא משנה איפה הוא. הילד, אברהם, תודה רבה. תודה היה רבה. לי עונג להכיר אתכם. אני משתתפת שוב בצערכם. פשוט כואב, כואב הלב. צדק לאהוביה, וצריך לקרוא חייבים לחקירה שיש בה מחש במשטרה, גורם חיצוני. אחרת, לא אמין, לא אמין, לא אמין. התחל לגמרי. בואו נצטרף עכשיו לקובי פינקלר שלנו עם עדכון בפרשה הזאת. קובי? כן, בעוד המשטרה מנסה... בעוד המשטרה מרסה, מתארת את תיאור העובדות בשטח ומצמרר לשמוע את הדברים של ההורים, אז הם משחררים הערב הזה לפרסום חצי רשמי את השלוש עובדות הראשונות והבסיסיות מבחינתם. ראשית, יש להם תיעוד מלא. שהנערים הללו יידו אבנים במכונות פלסטיניות. הנקודה השנייה, יש ביניהם מידע ודאי ומוצק מי נהג ברכב בצורה פראית, בצורה מהירה מאוד. כתוצאה מהזיגזגים הללו בין המכוניות התנגשה או התנגחה מכונית הבלשים עם המכונית של הנערים, ולכן הם מחמירים עכשיו את הבקשה שלהם לפרקליטות, גם האשמה על הריגת דעת, הריגת וגרימת מוות בקלות דעת, והדבר השני גם השארת מת או פצוע בשטח בלי טיפול. קובי פינקלר, תודה, בהחלט סיפור קשה מאוד, אני רוצה להפסקה קצרה, מיד נשוב. חזרנו שתי הדקות האחרונות של התוכנית. יש קו מנחה, יש קו מחבר, חוט שני שעובר בתוכנית הזאת. וקוראים לזה משילות. וההבנה שבמדינת ישראל יש מקומות שהמדינה קיימת, ויש מדינות שהמדינה היא חלטורה. ובמיוחד כשזה קשור לארגוני פשע.
עשו עבודה יפה במשטרת ישראל, גמרו את ארגוני הפשע היהודיים, אנחנו יודעים, אין יותר. מה שקרה, צמחו ארגוני פשע ערבים, שהיום אין אפשר, אני לא יודע איך המשטרה מתכוונת להתמודד מולם. אנחנו רואים מה קורה. אתה חושב שיש בכלל אפשרות עוד להתמודד עם זה? זה כבר נהיה? אתה יכול להחליט. זה כבר מפלצת, זו מפלצת. אתה יכול, תראה, אני צריך לומר, יש עיתונאים שמפחדים לדבר עליהם. נכון, אנחנו מדברים פה על, אנחנו מדברים פה על משפחות פשע עם שליטה אדירה בשוק סמים, פרוטקשן וכולי. אבל מדינת ישראל צריכה להחליט מה היא עושה עם זה. היא לא יכולה, ואני, יש בן אדם אחד שיכול להוריד הנחיה. זה שר ביטחון פנים, זה ראש הממשלה, אגיד, אני רוצה להתעסק בזה ברצינות. אני לא יכול לסבול את המחשבה שבלוד אנשים מפחדים לצאת מהבית, שכדורים חולפים בתוך הבתים שלהם. זה לא ייתכן. ואותו דבר גם כל מערכת אכיפת החוק, שזה בפקליטות עם הגשת כתבי אישום כואבים ורציניים, ובתי המשפט עם אנשים רציניים. הסיפור הזה, כמו שאמר לנו מאיר הרנפלד, שבסופו של דבר זה ג'וליאני מפורש, זה תיאוריית החלונות השבורים. אם לא תטפלו, הם משתלטים. וזה נכון בלוד, זה נכון בנגב, בצפון. זה נכון גם בירושלים, כדורים שמתעופפים ובקבוקי תבערה במעלה זיתים ולא רק שם. זה נכון ביהודה ושומרון עם האבנים, גם בירושלים. בדיוק כמו שאמרת, משילות. ואם רוצים, אפשר לטפל בזה. לא סיפור. כן, צריך להחליט, אנחנו 72 שנה, אנחנו מדינה אוכלתומה. אם המשטרה תרדוף עם כלי רכב אחרי זורקי אבנים, כמו שהיא רדפה אחרי אהוביה וחבריו, תאמין לי שאנחנו נוריד כאן ביומיים ב-80% את הפיגועים האלה. אין לנו את ינון היום, מה קרה? הוא כנראה מתארגן. מתארגן? עצוב, עצוב לי בלי ינון, כאילו, היוחאי, אלה לא שעצוב לי איתך. כן, לא, זה לא שאלה, אתה לא תשלם על זה, אנחנו נדבר, אבל באת היום, אם אני בת ביתר, נכה לך. היום יש משחק, לא? כן, אבל אתם לא שומעים כלום, זה לא משנה. אבל אני באתי עם אני בת צוות. אבי חיפה. זהו, עד כאן תוכניכם. תודה.